תודה רבה. הסיפור על הבדר זאב עם כבש יחדיו הזכיר לי תשובה שנתתי היום לאיזשהו מראיין בטלוויזיה ששואל על המצב האסטרטגי במזרח התיכון. אתם יודעים, אף אחד לא יודע לאן זה הולך. ואמרתי לו שיכול להיות שצודקים נביאנו, ויום אחד יגור זאב עם כבש ויחטטו חרבותם לעתים וכל החזון היפה הזה. כדאי אבל שאנחנו נהיה זאב גם במצב ההוא. ומכאן אנחנו עוברים לדובר הבא, פרופסור אמנון גינתי, שהוא למד פה בטכניון, אבל איכשהו התגלגלו דרכיו המקצועיים לאירופה, והוא מאז, כבר משנת 2000 נדמה לי, נמצא באיזה, בסוכנות החלל האירופית, ה-European Space Agency, וכיום בתפקיד של יועץ אישי לראש הסוכנות הזה, ובתור שכזה יש לנו הרבה קשרי עבודה. תשאלו מה לחלל ולציפורים, הרי כידוע לנו בדיוק, לא בדיוק יש להם מה לנשום שם בחלל, אז לזה אנחנו נשמע בכל זאת תשובה מאמנון. הנושא של ההרצאה שלו תהיה המיזם להקטנת קונפליקטים עם התעופה, קונפליקטים של בעלי חיים ציפורים עם התעופה הצבאית במערב אירופה. אמנון, בבקשה, ובגלל לוח זמנים תוריד 5 דקות מה... צד השני. עובד? צריך את האודיו. תודה רבה, איציק. מאוד, מאוד נעים לי להיות כאן בתל אביב, וזו בעצם ההרצאה שלי הראשונה בעברית, אני חושב אחרי זה 20 שנה. אז... לקהל הנכבד, יש לי 5 דקות פחות, אז אני אעשה את זה מהר, מהר מאוד. אני אנסה לתת הרצאה בעברית, מושגים מסוימים אני כנראה אצטרך להשתמש באנגלית. תלוו אותי היום באיזשהו טיול נחמד, התחיל פה בארץ, הייתי בחיל אוויר, למדתי פה פיזיקה קצר ורציתי ללמוד אסטרונאוטיקה, הגעתי לברלין, למדתי גרמנית ולמדתי שם אסטרונאוטיקה, והיה לי המזל שהגשתי רעיון לבנות לוויין קטן, קיבלתי תקציב של 2.5 מיליון מרקים, ועם זה בניתי לוויין זעיר של כ-50 משהו קילוגרם. ותכף תראו איך המעגל נסגר בין הלוויין הזעיר הזה, שאחד מהתפקידים שלו היה לעקוב אחרי חסידות, וגם לראות מקרים כמו צ'רנוביל עם ג'ויסטיק, והיום בתפקידי ברשות החלל, איך הנושא כאילו נסגר ואיך יוסי נתקע באמצע. אז אני אתחיל עם איזה, מי זה, מה זה ה-European Space Agency. אני אתן לכם תמונה על ה-Integrated Application Promotion Program, שזו תוכנית מיוחדת שיושב ראש סוכנות החלל האירופאית ב-2007 ביקש ממני ליצור תוכנית קרוס-קאט בין כל המחלקות שקיימות בארגון, ולא רק לעשות קרוס-קאט, אלא להראות ש-40 שנה השקעות של מיליארדים בחלל, הם יכולים לשמש ליום-יום. והתוכנית, ה-Integrated Application, נוצרה כתוצאה מכך, ואחד מהפרויקטים, יש מעל 150 פרויקטים, אחד מהפרויקטים זה ה-Flight Safe, שבעצם זו דוגמה איך אפשר להשתמש באלמנטים, באינפרסטרקצ'ר שנמצאים בחלל, עם שיתוף פעולה במערכות קיימות על הקרקע, אפשר ליצור Google Bird, כלומר לעקוב אחרי ציפורים בזמן אמיתי, וליצור תחזית של עד שלושה ימים, 72 שעות, בצורה די מדויקת, פשוט למנוע התנגשות בין ציפורים למטוסים. אתן לכם עוד דוגמה אחרת שאני רוצה לסגור את המעגל איתה, כנושא של לוויינים שעוקבים אחרי ספינות, ואיך
ישראל משתלבת בסוף המעגל של לעקוב אחרי ספינות. הסלייד האחרון. רשות החלל האירופאית היא 18 מדינות, כולל קנדה כאסושייטד ממבר, ולפני שנה איציק חתם עם יושב ראש סוכנות החלל שלנו באירופה, שיתוף פעולה, שאנחנו מקווים למלא אותו בהרבה דברים מעניינים, אבל יש לנו כאן בעצם פוטנציאל אדיר של כל מיני מרכזים שמשתתפים, מדינות, וזה בעצם נושא גלובלי מתחנות בכל המקומות, מאוסטרליה, דרום אמריקה. אנחנו נמצאים בעצם כמעט על פני כל כוכב לכת במערכת השמש. יש לנו חדר קטן בתחנת החלל, ב-ISS. יש לנו מחקרים בכל הנושאים, מה שקורה במערכות השמש ומחוץ לה. יש לנו תוכנית של Earth Observation, שאני הייתי אחראי על הפיתוח שלה מ-2000 עד 2006. הקמתי שלוש תוכניות, אחת של ה-Explorer Mission, אחת של ה-GMS, והתוכנית השלישית של המטאורולוגית, כל תוכנית בסביבות מיליארד יורו. אחרי שיש לנו את הטילים, אנחנו צריכים להעלות אותם למעלה, אז אנחנו משתמשים בטילים שלנו, יש לנו את האריאנה ואת הווגה שמתחיל, יש לנו את הגלילאו, שבעצם זו תוכנית האירופאית המקבילה ל-GPS, יש לנו תוכנית של תקשורת, לוויינים למיניהם, בשיתוף פעולה, זו התוכנית הכי מסחרית שיש לנו, יש לנו טכנולוגיות, ויש לנו את האופריישן של כל הלוויינים. ההיסטוריה שלי ברשות החלל היא בנושא של Earth Observation, ואחרי זה פיתחתי את התוכנית הזאת ועוד כמה תוכנות שקוראים לה EAP. יש לנו תקציב של כ-4 מיליארד, כאשר בערך 2.7 מיליארד, שהוא המדינות הקשורות שתורמות את התקציבים, ושיתוף פעולה עם ארגונים אחרים, כמו יומצאט, שאנחנו בונים להם את הלוויינים למטאורולוגיה, שהם מממנים את הלוויינים שאנחנו מפתחים. אז בואו נחזור לנקודה של איך אנחנו משתמשים בכל הנושא, הפוטנציאל האדיר שהקמנו, כי איזה, הרשות החלל, בנויה כל מיני תוכניות שיש דירקטור שאחראי עליהן. והם בדרך כלל לא כל כך מתקשרים טוב אחד עם השני, אז שבהרבה מקרים יש מפתחים את הגלגל בפעם שנייה ושלישית. והתוכנית הזאת היא בעצם לרכז ולנתב את כל הפוטנציאל בכיוון אחד. וזה להשתמש מה שיש, ליצור קשר עם פרטנרים שונים באירופה ומחוץ לאירופה, וליצור incubator of services. כאשר נסתכל על הנושא הפיננסי והכלכלי, ומאוד חשוב להבין את ה-3 value chain שאנחנו משתמשים, אם נסתכל על telecommunication, על חישה מרחוק ועל נביגציה. הנושא, נסתכל על ה-telecommunication לרגע הזה כדוגמה. ה-upstream, כלומר הלוויינים שנבנים בשנת 2010 בסביבות 3.8 מיליארד דולר. שיגור הלוויינים הוא בערך 2.7 מיליארד דולר. הקפסיטי של הלוויינים היא בסביבות 11 מיליארד דולר. כלומר, אתם רואים את ה-value adding שלה בדאונסטרים, שהם מסתכלים על הטרמינלים כ-20 מיליארד דולר. ואם מסתכלים על ה-services, זה 76 מיליארד. או כמעט פקטור של 20 ומשהו, שמעל לבניית הלוויינים עצמם. כלומר, הביזנס הרציני הוא בדאונסטרים. אז אני שילבתי את כל האלמנטים הללו, שהם Earth Observation, Navigation ו-Telecommunication. נוסף לכך, לקחתי את כל הפוטנציאל שפיתחנו עם האסטרונאוטים שלנו, שזה פוטנציאל אדיר, לטפל באנשים ב-Hostile Environment, רחוק מאוד, לפתח את ה-Telemedicine Services, טלאקוגרפי, טלקונסלטינג, וזה אנחנו עושים עם כל החילות הצבאות שלנו שנמצאים בקבול, מזר אל-שריף וג'יבוטי. זה שירות שאנחנו פיתחנו עבור החילות הללו. כך שיש כאן פוטנציאל כלכלי עצום. לדוגמה, כמה תוכניות, זה הטלמדיסין, ביזנס טו ביזנס, פייננס טרנספר באפריקה, דיזאסטר ריליף, ועוד הרבה תוכניות שונות, מעל 150 פרויקטים שאנחנו מריצים, ואיך אנחנו תומכים. להראות לכם שיש פה המון פוטנציאל, ברגע שיש נושא כלכלי וביזנס קשור, אז גירינו כל מיני אלמנטים נוספים להשתתף בתוכנית ולתת תקציבים לרעיונות טובים. ואיך זה עובד? אנחנו נותנים עד 50% בדרך כלל לתוכניות.
כאשר מגיע שהוא סטודנט או חברה קטנה שאין להם הרבה תקציב, את ה-50% האחרים, אין להם פשוט כסף, והרעיון הוא טוב מאוד, אז ארגנו ארגון נוסף או תעשייה שמוכנה להשלים את התקציב, כך שהם עושים ביניהם את העסק, וזה מתפתח יפה מאוד. או ה-local government, מקרה זה בוואריה, או שניהם ביחד לתמוך באותם רעיונות יפים שיוזמים אנשים שאין להם את התקציב המשלים. אנחנו יצאנו גם עם הקשר עם European Investment Bank בנושא של לתת הלוואה לחברות שרוצות לבנות לוויינים, אז הם נותנים 200 מיליון, למשל אם מזאת לבנות לוויינים, יותר מאוחר מקבלים את זה. זה בתנאים טובים מאוד. אבל הם גם נותנים גרנט, כי הם משקיעים תוכניות, המון כספים באפריקה, ואנחנו יוזמים להם תוכניות באפריקה, כאשר הן ממומנות ב-100%, שזה הגרנט. או כולם. אז אנחנו יצרנו לא רק את התקציב שאנחנו מקבלים מהמדינות, יצרנו פה כלי שהוא פנטסטי, שיש המון כסף, במיוחד בתקופה שלא מאמינים בבנקים, יש המון כסף שמחפש לזרום למקומות שמעניינים. ואנחנו ניתבנו אותו לכיוון הזה. נוסף לכך, יש לנו שיתופי פעולה עם European Defense Agency או European Maritime Safety Agency, ואנחנו מממנים, הם נותנים לנו את החצי השני, ואנחנו נותנים לתעשייה תשלום מלא של 100% על כל מיני פרויקטים. הפרויקט האחרון הוא, זה לטוס עם מלטים שהיום דיברו עליהם, ואני אראה לכם ממש השבוע, החבר'ה שלי מנהל את הפרויקט שלי בספרד עם הטיסה, אני אראה לכם את הדוח האחרון שקיבלתי עם מלט ישראלי. זה מאוד מעניין. אז בואו נתקדם הלאה. אחת מהאפשרויות שאנחנו גם כן משתמשים זה אוארד. זה 50 אלף יורו, זה לשלושה רעיונות שהתקבלו, במקרה זה עשינו את זה באזור בוואריה, ורעיונות מאוד יפים ליצור ביזנס, כאשר MT Innovation Fund נתנו את ה-50% האחרים, כך שזה 150 אלף בסך הכל, וזה לגרות רעיונות באירופה. European Investment Bank נתנו מעל 4 מיליון לפתח Telemedicine Services בשביל המדינות מתי סאב-סהריאן, ופנו אלינו אחרי שהפרויקט כל כך הצליח לעזור להם גם במדיטריניאן, ופה אני קושר את המעגל שוב עם ישראל. יש כאן תקציב אדיר אחרי הארב ספרינגס של מיליארדים שהם משקיעים באלמנטים שאתם רואים בצד שמאל. אז אני יצרתי את התוכנית שקוראים לה Space for Mediterranean, כאשר שלושת האלמנטים מבחינת פריוריטי זה אנרגי, טרנספורט ווטר מנג'מנט. הסמינר הראשון היה ב-26 בנובמבר בברצלונה, יצרנו קשר עם לוקל מטדור, מקרה זה מצפון אפריקה, הסמינר השני בנושא אנרגיה היה לפני שבועיים בפריז, כאשר אנחנו יצרנו קשר בין European Stakeholder ו-Industry ולוקל מטדור, כאשר ה-European Investment Bank מממנים את הפרויקטים. כנראה נגיע גם באיזשהו שלב לכאן, לשלב את זה עם פוטנציאל שקיים בארץ. איך אנחנו מגיעים לכל ה-communities, היוזר והרעיונות? אז לשבת בפריז או באמסטרדם זה מאוד קשה. אז הקמתי מערכת של שגרירים, כאשר השגרירים, כל אחד יש לו את המומחיות שלו, או גיאוגרפית או תמטית. אני אוהב הכי יפה, אני אוהב את הכי את השגריר שיושב בלוקסמבורג, ב-European Investment Bank, כי הוא ממש רואה לאן איזה תקציבים קיימים, ומוביל את התקציבים הללו עם הכישורים שיש לנו ברשות החלל, פשוט לממן פרויקטים ממש בסכומים אדירים בכל העולם. יש עוד איזשהו פרויקט שאנחנו יזמנו באיטליה של dual use. אתם יודעים, כאשר יש בעיות כלכליות, אין תקציב לא לצבא ולא לאזרחים, כשמשלבים אותם, וזה הרעיון שיזמנו ביחד עם העוזר של שר ההגנה האיטלקי. לפני שבועיים היה לנו וורקשופ שמעל 300 איש ברומא, להראות איך אפשר לשלב נושא של dual use לשימוש לדיילי לייף של אנשים. אתם רואים שיש פה 11 וזה הולך ומתרבה. יש פולין הצטרפה אלינו, רומניה, כל המדינות מזרח אירופה שמצטרפות, יש לי תוכנית איך אנחנו מרחיבים, משלבים אותם. נחזור לציפורים. כאשר הדירקטור ג'נרל ביקש ממני ליזום את התוכנית החדשה, הוא אמר לי, אני לא רוצה רק פייפר, אני רוצה גם פרויקטים, פרויקטים שמראים איך חלל יכול לעזור. אחד מהרעיונות מהשלושת הפרויקטים הראשונים שהתחלתי, זה היה... ידעתי עד כמה נושא של טיסה, בטיחות טיסה, רגיש לציפורים. בדקתי כמה סטטיסטיקות, אני מראה לכם פה את המספרים האדירים של תאונות שהיו אז פאבליק.
התרכזתי במדינות שיכולנו לעבוד איתן בצורה מהירה, זה בלגיה, הולנד, גרמניה וצרפת, כאשר הרקורד של הגרמנים הוא לפחות 360 התנגשויות עם ציפורים בשנה. כשהלכתי למפקד חיל האוויר ההולנדי, שבוע לפני כן, התמונה בצד שמאל למעלה, הוא F-16 חטף ציפור, והטייסים, הוא אמר לי, אם אתה תוכל לחסוך לי כמה תאונות, אני מאוד אשמח. סכומים כאלו אפשר לחזוך. אז יצרתי קשר עם חילות האוויר, וישבנו להגדיר מה בעצם הם צריכים. אז ההגדרה הייתה שהם רוצים לשפר את ה-detection of birds, להוריד את התליות באנשים, באנוש, שעושים הרבה טעויות מבחינת אינטרפרטציות, לייצר forecast של birds, מודלים שהם מתאימים וטובים עד תקופה כמה שיותר קדימה, ולפתח גם את הנושא של אזור של תעופה לנחיתה והמראה. ונוסף, כל חילות האוויר, כל אחד יש לו את הסטנדרטים שלו, לבנות סטנדרט שנותן לטייס שעובר את הגבולות את אותם שימושים באזהרה מפני ציפורים וכו'. אתה מתרגל עכשיו, אז אחר כך זה יותר קל. ואם שאתה משריש לך הרגלים לא נכונים, אחרי זה להוציא אותם זה הרבה יותר קשה. טח. זו הייתה ציפור ש... צוער כאן, זה סרט שיוסי נתן לי, אני לא רציתי לבוא לכם את ה-F-16 של הבלגים, ראים את זה היום בבוקר, אבל זה נותן ממש דוגמה, לא קרה כאן כלום, השוק של הצוער היה מספיק גדול אני חושב, הוא פשוט ניקה את הנוצות, אלה לא היה להם מזל, 34 חבר'ה נהרגו בשדה תעופה איינדהובן בהולנד, ו-100 מטר משם הקמנו תוכנית שאתם רואים כרגע, זה אלפי ציפורים טסות מעל שדה תעופה שם. ברגע שגילינו את זה, כל הנחיתות והמראות הופסקו, והסיכוי להתנקש הורד לאפס. וזה דבר שהצ'יף של הדאץ' אירפורס שלח לנו באותו לילה, אחרי שהפסיקו את הטיסות, שהם מאוד מודים על התוכנית שאנחנו הקמנו איתם ביחד. ואיך כל העסק הזה עובד? אנחנו למדנו איך הנושא של הציפורים שהכי הרבה מפריעות לאותו אזור של חילות האוויר בצפון מערב אירופה. אנחנו פיתחנו גם את השיטה על ידי רדאר מסוים שהבאנו אותו משוויץ, שכאשר את הפאטרן של הכנפיים אפשר גם לזהות מהציפור. אם מזהים מהציפור, יודעים מה המשקל שלה, ובהתאם יודעים מה הסיכוי לבעיה רצינית, במידה ויש קוליז'ן. הרבה מאוד מודלים פותחו שם, אתם רואים לדוגמה כאן מודלים של מטאורולוגיה, טופוגרפיה, את כל הציפורים השונות שמסתובבות, כאלה שמסתובבות במשך בלי נדידה ארוכה, ציפורים עם נדידות ארוכות, כך שהמודלים נבנו בעצם עם דאטה ווירהאוס של כל הרמוט סנסינג דאטה, איפה יש מים, יודעים, הציפורים הולכות לשם, אם המים מתייבשים, אז הציפורים חפשות אזור אחר לאכול, מטאורולוגיה משפיעה מאוד, הרדארים שהם בעצם למצוא טילים ומטוסים, אנחנו קיילנו אותם בסופטוור שמודד גם או בודק ומזהה ציפורים, לקחנו את ה-Weather Radar Stations ועשינו calibrated, ואנחנו איתם מודדים גם לגובה את הציפורים, כלומר לא רק את ה-2 dimension, גם את ה-3 dimension. לקחנו את אותם שדות תעופה שהיו מאוד מסובכים בנושא של הדעת, ופיתחנו רדאר עם TNO. אתם תשמעו בסוף איזו הצלחה כלכלית הרדאר הזה יצאה מזה. ולקחנו את הציפורים הכי מפריעות, שמנו להם GPS על הגב ובדקנו איך הן מתנהגות, איפה הם הולכים לארוחת בוקר, ארוחת ערב וכו', זה היה מאוד חשוב. בסך הכל יזמנו את גוגל בירד. צפון, מערב אירופה היום, יש את כל הריבועים שאתם רואים שם, שם זה מחולק וכל ריבוע מקבל איזשהו רמה מעד 8, כאשר 7-8 אסור לטוס שם בכלל, צריך להיזהר, ופחות אפשר, כאשר יש להם גם את הגבהים, אז אפשר לדעת באיזה גבהים אסור לטוס. וזה, אני אכנס עכשיו לאינטרנט, שזה שירות שהוא קיים היום, סליחה,
אתם רואים כאן את ה... אתם יכולים להיכנס לוויבסייט. הוויבסייט הזה הוא מראה לכם את המיגריישן near real time מנורסי, נורף הולנד, סנטרל בלג'ם ודרום בלגיה. אנחנו ניכנס בריל טיים לסנטרל בלגיה, ואתם תראו מה אתם רואים שם. כאן יש לכם את הריל טיים של 7 ימים שאספנו נתונים, ואתם רואים 3 ימים קדימה של תחזית. ואתם רואים בגרף שלמטה, אתם רואים את ה-level עד 8, האדום אסור לטוס, צהוב צריך להיזהר, ירוק מותר, אבל באזורים מסוימים. ה-3 ימים התחזית היא מאוד חשובה, במיוחד כאשר הולכים לתכנן טיסות. זה דבר שמאוד יעיל כיום ל... שירותי חיל האוויר. כאן מראים, אני לא אכנס להראות לכם כי אין זמן, אבל אתם יכולים להיכנס ולראות איזה גבהים הציפורים, באיזה אזורים טסות שם. גם סוגי הציפורים אפשר גם כן לראות. אנחנו נמשיך הלאה ונראה דוגמה של חיל האוויר. אתם יודעים שבבלגיה בחמש בערב סוגרים בבסיסי חיל האוויר, כאשר הם תכנים טיסות לילה, אז הם מחזיקים 3 שדות תעופה פתוחים של F-16, מתכנים טיסות לילה בסביבות 10, כאשר רוצים לטוס, רואים יש ציפורים, אז מפסיקים. כלומר, 3 בסיסים עולה המון כסף. עם הנושא של כל הצוותים שם, חיל האוויר הבלגי היום חוסך המון כסף, כי הוא עושה פורקאסט, יש לו את הפורקאסט, איזה לילות לקחת, שיש הסיכוי הכי פחות שישנם ציפורים שמפריעות לו. אפליקציות אחרות שהם התפתחו זה שהעיקרים מסתכלים לפני שהם מפזרים את הזרעים, לדעת אם הציפורים כן מגיעות או לא מגיעות. יש גם את הנושא של ה-chicken farm, שלא מוצאים את התרנגולות החוצה. אם מגיעים, מגיעות להקות גדולות שיכולות להעביר את ה-bird flu, והכי מצחיק זה היה שגילינו שאותם אסדות קידוח בים הצפוני, שהם סבלו בצורה רצינית מציפורים נדודות, במזג אוויר גרוע מאוד בלילה, ציפור הלהקות רואות אור לבן, אז הן יושבות על האסדה. תראו לעצמכם ש10,000 חסידות נוחתות על אסדה כזאת, איך היא נראית בבוקר. ודבר שני, שזו בעיה רצינית לנהל בכלל. אז גילינו מאוניברסיטה של אמסטרדם, שהם מחליפים את הצבע של התאורה לירוק, אז הן לא רואות את זה. אז היום הם מסתכלים, יש תחזית למזג אוויר גרוע, יש הרבה להקות, מחליפים את הצבע. אחרי ההצן ריבר התאונה ששמעתם עליה, פנו אלינו 3 שדות תעופה האלו, ועשינו להם גם תוכנית לאזור שדה תעופה. והיפה שבכל הנושא, שסטארט-אפ שיצא ב-2010 מהטינו, הם זכו ב7 מתוך 8 חוזים בוורלד מרקט. זה הולנד, בלגיה וכל המדינות הללו, הם זכו שם. ועכשיו הם רצו להגיש כמובן גם להודו של... חוזה על 50 מיליון, אבל לא להם את ה-cash flow, אז ארגנו להם גם כאן ש-investment fund יצטרפו ויארגנו להם שלהם מספיק cash flow להתחרות. אז הם עכשיו אמריקאים מתחרים על השוק ההודי. כלומר, אם העבודה שלנו זה ליישום את האלמנטים שאנחנו הקמנו, infrastructure בחלל, אנחנו עוזרים גם לדחוף את הכלכלה על הקרקע. איך הגעתי לחסידות ולציפורים בכלל? באוניברסיטה של ברלין פיתחתי את הלוויין האוניברסיטאי הראשון באירופה, שתראו אותו קצת שמאל למטה, זה טופסאט, 2.5 מיליון מרקים קיבלתי. אחד מהתפקידים שלו היה לעקוב אחרי חסידות של איזה חוקר מדרום גרמניה. הייתה איזושהי כתבה, כנראה מעריב לנוער, ויום אחד מצלצל אליי יוסי לשם, המזכירה אומרת לי, מישהו מישראל יוצא לדבר איתך, והוא התחיל לדבר איתם הגרמנית העילגת שלו, המשפחה שלו מפרנקפורט. התחלתי לדבר איתו עברית, אני חושב שזו פעם ראשונה שיוסי 2 דקות לא יכל לענות. אמר לי, אז למה שמעתי שזה מה אתה עושה? כן, אז הוא אומר לי, איפה אתה בודק את החסידות? אמרתי לו, עדיין לא קבע. אמר לי, אז בוא לארץ. טוב, באתי לארץ, הוא הבטיח לי, יהיה בסדר, הוא יתפוס לי חסידות. היה סיפור משהו מהסרטים, אני אומר לכם. הגענו לצאלים, שם ניסו לתפוס חסידות, זה יוני, הבחור שאתם רואים, בסוף טיפס על עץ אקליפטוס, כמעט נפל, אבל עם חסידה ביד. הלבשנו להם את המשדרים שאנחנו זה, וטסנו עם המטוס, עם הדאון הממונה, טסנו אחריהם.
ועקבנו עד אזור של משמר העמק, כך שראינו לראות איך הן מתנהגות, והן מצליחות לשרוד את המשדר הזה, שהיה משדר שאסף המון נתונים לאורך המסלול. זה התחיל ב-89, וכשחשבתי שוב על הנושא, אז הזמנתי את יוסי, שהוא הצטרף לוועדה המייעצת של מומחים לחילות האוויר. אז ופה עכשיו אנחנו מנסים לבנות גם עם ישראל, שהיא תשתלב בתוכנית של גוגל ברד שבנינו בצפון אירופה. נעבור לנושא אחר, שהוא פרויקטים אחרים שאנחנו כאן יזמנו בשנה האחרונה. יש פה הנושא של Automatic Identification System, שכל אונייה למנוע את הנושא של התנגשויות, אז לוויינים יכולים לשמוע את האינפורמציה הזאת, זה לא כל כך פשוט. אתם יכולים לתאר לעצמכם ש-40 נאוטיק מייל, מין כזה בועה נעה באוקיינוסים, בתוכה, בתוך ה-40 נאוטיק מייל הבועה, האוניות יכולות לתקשר ולמנוע התנגשות. אבל אם אתם תשימו לוויין, אתם רואים אלפי בועות כאלו, והסיגנלים הם לא פשוטים לנסות למנוע את הקוליז'ן. אז הצוות הטכני שלי פיתח גם תוכנית מסוימת, פטנט, עשינו מזה גם פטנט, איך לטפל, והתוכנית היא עד 2025, שכל הספינות בעולם יהיו ממש, יוכלו לעקוב אחריהם. אתם רואים את התמונה פה של הלוויינים, עם זיהוי של אוניות, אתם רואים את הצוות של כל ה-steering group שאני הקמתי, שזה כל ה-DG של ה-commission, ואת ה-partnership in European Maritime Safety Agency. כאשר השירותים שאנחנו מתכננים הם, אפשר המון דברים בעצם להגדרות שלהם. הכי מעניין אותי אבל, שזה ה-fleet management service ל-commercial user, והם משקיעים המון כספים היום, בכדי לדעת איפה האוניות. בכדי להראות שזה באמת עובד, גם עזרנו למצוא את הספינה שנחטפה בסומליה די הפיראטים. אנחנו עזרנו לקפטנים שמנקים את הקונטיינר שלהם, שלא יודעים, רואים את האויל סליק עם הלוויינים, ואחרי זה מזהים מי הקפטן שעשה את זה, ויש low enforcement potential. היורופול פנו אלינו וביקשו שנעזור להם, אז עקבנו אחרי ספינה מהים השחור, הם הסתובבו שם בצורה מוזרה באים הקריביים וחזרו. מסתבר שהפרובביליטי הגבוה שהם באמת הביאו סמים, אז ביקשו מפרנץ' וורשיפ לתפוס אותם, תפסו אותם באוקיינוס האטלנטי, היה להם 30 טון קוקאין, והתחילו לזרוק את זה כל כך הרבה שהם לא הצליחו לזרוק הכל, וזה האזור של אמזה בליסבון, שהם בודקים, מקבלים את כל הנתונים שאנחנו הקמנו, גם מהלוויינים וגם מהטרסטריאל. נעבור לשלב האחרון, אם אנחנו הולכים ועוקבים אחרי אוניות על ידי הסיגנל של ה-IS, זה לא מספיק, אנחנו עושים שילוב עם SAR Detection, רדאר מהלוויינים, אנחנו רואים את כל האוניות, עושים קורלציה ביניהן, ומוצאים את כל ה-Black Ship. למה הם לא משדרים? אנחנו לא יודעים, אבל אז שילבנו תוכנית של US או UAV או מלאטים, כאשר בשיתוף פעולה עם European Defense Agency, אנחנו עוזרים להם למצוא, למשל, bots people, לעקוב אחרי pipeline monitoring, וגם את הנושא של הרגש באיסלנד, שסגר לנו את כל ה-airspace באירופ, שעלה המון, היה אפשר לשלוח מלאטים לשם, לבדוק ולראות ולעשות validation של המודל, של אזורים כדאי לסגור וללא לסגור. והטיסה יצאה שבוע בדיוק, אני שמח, זה מנהלת הפרויקט שלי שנמצאת בספרד, בבסיס חיל אוויר במורסיה, הם, אינדרה זכו בפרויקט, הם חכרו את ההרון הישראלי מתעשייה האווירית, בימים אלה, ב-24 היה לנו VIP Day, היו המון פרלמנטריה ממדינות אירופה שהיו שם, מעל 50 איש, אבל הכי יפה היה שיורו קונטרול והאיאזה היו שם, והם בדקו את הזמן תגובה של הטייסים ושל ה-Air Traffic Control, שזה 1.2 שניות. אנחנו רוצים לשלב ולהכניס את זה לאירופה לשימושים אזרחיים. ו-last not least, אני כל פעם מסתכל על התמונות שלנו של ישראל, יש לי גם את התמונה במשרד, ואתם רואים את הגבול היפה בין סיני לישראל. אני אהבתי להסתובב תמיד בסיני. הגבול הזה, הוא היה אז בלי גדר בזמנו, אבל תמיד ראינו את הגבול, וזה בגלל הביומס ובגלל ה-Vegetation Index. כך שכל החבר'ה שרואים שואלים, למה הגבול יש שם הגדר? לא. זה פשוט בגלל שאנחנו מתייחסים אחרת לטבע ולצמחייה, לסגור את הנושא של יוסי עם צוות הגנה לטבע. אז רציתי לסיים במשפט, ואני כל כך שמח שרומה ויצמן כאן,
כי את הספר השמיים הגבול של עזר ויצמן שאני קראתי, וכשבאתי בזמן האחרון, לפני איזה שנה, לסגור את הנושא, להסביר לכולם מה החלל יכול לעשות, על אותו משקל של השמיים מהגבול, עלה לרעיון, Space is the limit, וזה כולם מבינים, no limits. תודה רבה.